אמנם רק קומץ תיכוניסטים מחו הבוקר בבית ספרם נגד השיבושים שהכריז ארגון המורים. נראה שהיום קשה להוציא את הנוער מהטיק טוק, אבל זה לא אומר שהם אינם כועסים. אחרי 3 שנים של חוסר ודאות בנוגע ללימודים שלנו עקב מגפת הקורונה, אנחנו שוב נלחמים לקראת סיום על התעודות שלנו ועל קיום טקסים. החתמנו היום תלמידי כיתות י' ב' מכל הארץ על מכתב שבו אנחנו קוראים לרן ארז להפסיק את הפגיעה בנו התלמידים בשביל המאבקים שלו מול משרד החינוך. אנחנו לא ניתן לאף אחד לפגוע בנו, במידה ומסיבות הסיום לא יתקיימו עם המורים, אנחנו עדיין נקיים אותם יחד עם הנהגות ההורים בבתי הספר. אנחנו לא הולכים לוותר. הילדים הם לא יכולים להיות בני ערובה של הארגונים השונים, ובמקרה של רן ארז הם לחלוטין בני ערובה. משרד החינוך מתכוון להגיש לבית הדין לעבודה בקשה להוציא לארגון המורים צווי מניעה נגד השיבושים המתוכננים. המורים לא ייתנו ציונים, לא ישתתפו במסיבות הסיום, ועוד שורה של שיבושים בתחום הפדגוגי. שאשא ביטון הורסת את החינוך בישראל. לא היה שר או שרת חינוך שעושים נזק כזה גדול למערכת החינוך כמו השרה שאשא ביטון. עכשיו זה כבר קרב אישי בין ארז לשאשא ביטון, ואף אחד מהצדדים אינו מתכוון לרדת מהעץ. אני לא אתן לו לפגוע בתלמידים, אני גם לא אתן לו לפגוע יותר במורים, ואני גם לא אתן יותר למערכת החינוך להתנהל לפי קפריזות של בן אדם אחד. בשטח, לא כולם מכבדים את ההחלטה לשבש את הלימודים. אני לא מתכוון ליישם אף לא עיצום אחד מהעיצומים שרן ארז החליט שהוא נוקט בהם. אני עברתי עכשיו שנה שלמה מאוד אינטנסיבית עם התלמידים שלי, שנת סוף קורונה, ואני חושב שמאוד חשוב שאנחנו נהיה איתם בסוף. אני מכיר עוד המוני מורים כמוני, ואמרו לי שהם מרגישים שרן ארז לא מייצג אותם כמו שצריך, ושהם לא מתכנים לפעול כפי שהוא הנחה לפעול. גם בהסתדרות המורים החלו בקרוב השיבושים. ביום שני מתכוונת הסתדרות המורים הפגנה ענקית בתל אביב בדרישה להעלות את שכר המורים, והיא הורתה לגננות ולמורי היסודי והחינוך המיוחד לסיים את יום הלימודים בשעה אחת. ברגע שמסיימים את הלימודים בשעה אחת, זה אומר שאין לילדים שלי צהרון, יש לי ילדים בגן ובבית ספר, אין להם צהרון, אין מענה. אבל במקרה הזה הצהרונים נרתמו לטובת ההורים והקדימו את שעת פעילות הצהרון. כך שבלאו הכי השביתה הזו איננה אפקטיבית, ומה שהיא יצרה שוב את האנטיגוניזם של ההורים נגד המורים. וחבל, כי המאבק שלהם צודק. ההורים כולם תומכים בהעלאת שכר המורים, אבל בתנאי שזה לא יבוא על חשבונם.